המשפיע החסידי רבי מנדל פוטרפס נשלח למחנה עבודה בסיביר לעשר שנים על עוון הפצת תורה. יחד איתו במחנה ישבו אנשים לא יהודים מהאליטה הרוסית, אנשים שהיו בעלי מעמד מאוד מאוד גבוה, אנשים מיליארדרים, בעלי השפעה גדולה שהסתפרו עם השלטון, ועכשיו הם ירדו למקומות מאוד מאוד נמוכים והם כלואים בכלא. ואותם אנשים היו מסתובבים כל הזמן עצובים ומדוכאים, והם היו רואים את רמנדל תמיד שמח. פעם אחת שאלו אותו אותם אנשים, תגיד רמנדל, איך זה שאתה שמח? הרי גם לך יש אתגרים לא פשוטים, החיים שלך לא קלים, אתה גם נמצא פה בכלא, גם אנחנו רואים כמה קשה לך עם האוכל הקשר ועוד כל מיני דברים שאתה סובל. איך זה שאתה תמיד שמח במצב רוח טוב? אמר להם רמדל, אתם יודעים מה ההבדל בינינו? אתם, כל הזמן שאתם נמצאים פה, אתם מרגישים שאתם רוצים להיות במקום אחר. ולכן אתם מרגישים כלואים ולא שמחים. אני לעומת זאת קשור עם הקדוש ברוך הוא. ואני יכול להיות קשור עם הקדוש ברוך הוא בכל מקום ובכל זמן. ואם רצונו של הקדוש ברוך הוא שעכשיו אני אהיה פה, אז אני צריך לעשות את המקסימום לשרת אותו ולעבוד אותו בשמחה. ולכן אני תמיד מרגיש בן חורין, ולכן אני תמיד שמח. רמנדל לימים נהיה משפיע, מנטור חסידי בחב"ד. ופעם אחת הוא ישב עם בחור צעיר בישיבה בכפר חב"ד, בחור שהיה שבור והיה צריך עידוד, ואז רמנדל שואל את אותו בחור, תגיד לי בבקשה, מי בעבורך הוא הבן אדם הכי קדוש בעולם? אמר לו אותו בחור, אולי מוישה רבינו, אולי אברהם אבינו, אולי הרבי מלובביץ'. אמר לו רמנדל, בעבורך אתה האדם הכי קדוש בעולם. כי מה שאתה יכול לעשות כאן, אף אחד לא יכול לעשות את זה יותר טוב ממך. זו השליחות שלך. והמקום הכי קדוש בעולם, אתה יודע איפה הוא? המקום הזה שבו עכשיו אתה נמצא. כי מי יודע איפה תהיה מחר. וכשאתה נמצא פה, אתה עושה את המקסימום הכי טוב כדי להתחבר לקדוש ברוך הוא. והזמן הכי קדוש זה הרגע הזה. כי מי יודע איפה נהיה מחר, איפה נהיה עוד רגע. הרגע הזה הוא הכי קדוש, ולכן בכל מקום, בכל זמן שאנחנו נמצאים, צריכים להיות בשמחה ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. את המסר הזה אנחנו רואים מסיפור המגילה. מרדכי בא בתקיפות ואומר לאסתר, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. באחד ההתוועדויות בפורים אמר הרבי מלובביץ', מה פשר הסגנון של מי יודע? למה הוא לא אומר לה, לעת כזאת הגעת למלכות כדי להציל את העם? אלא מרדכי רוצה לתת לאסתר הבנה שהוא מרגיש את התחושות שלה. אסתר, את שואלת את עצמך, מי יודע למה כל זה מגיע לי? למה אני צריכה להקריב את עצמי, לחיות עם אדם כזה מסוכן ומטורף? למה כל זה מגיע לי? מה אומר לה מרדכי? לעת כזאת הגעת למלכות. זה ההזדמנות שלך, זו השליחות שלך, לראות ברגע הזה איך את עושה את הכי טוב למען העם שלך, למען הקדוש ברוך הוא, ולמען השליחות שלך בעולם. אז זה מסר שכולנו צריכים ללמוד ממנו. בכל מקום, בכל זמן, זה הרגע הכי חשוב בחיים, והמקום הכי חשוב שבו אנחנו צריכים לעשות את הכי טוב, מתוך שמחה אמיתית, שבעזרת השם הפורים הזה ייתן לנו שמחה לכל השנה כולה. פורים שמח ושבת שלום.